אוקיי, אז אנחנו מתחילים. אז תודה רבה לכל מי שמצא את הכוחות הנפשיים להצטרף אלינו בימים הקשים האלה. אני מקווה שזה טיפה יעזור להתאוורר. אז אנחנו מתחילים. ההרצאה שלנו היום היא הרצאה שנייה במסגרת סדרה שיזם המוזיאון. של אורצים שעוצרים שמרצים בזום. ההרצאה הקודמת, למי שנכח שבוע שעבר, יום ראשון אותה שעה, הרצאה של ילנה, עוצרת הארכיאולוגיה של מוזה, על ראשיתו של המוזיאון, על הקמתו של המוזיאון, וההרצאה שלנו היום תעסוק בנושאים שקשורים לנומיסמטיקה ולביתן קדמן למטבעות, ובסוף ההרצאה אני גם אעדכן אתכם בהרצאה המתוכננת לראשון הבא. אז אנחנו מתחילים, ההרצאה היא כ-50 דקות פלוס מינוס, ואז ניתן גם זמן לשאלות. אז אנחנו מתחילים, אוקיי, אז בעצם אנחנו מתחילים עם כסף. כסף הוא לא רק אמצעי תשלום, הוא אחד מסמלי הריבונות המובהקים של כל מדינה, יש דגל וסמל והמנון ובולים, אז גם כסף, מטבעות וגם שטרות הם בעצם סמל ריבונות מובהק. מדינת ישראל היא ייחודית ברמה עולמית בהרבה מאוד נושאים, אחד מהם הוא אופי המטבעות שלנו פה. מה שאנחנו נעשה הערב, אנחנו נזכור ונעבור על הסדרות של מטבעות ישראל מהקמתה ועד ימינו, נראה את המקור של הסמלים, בחלק מהמקרים שיש סיפורים ככה פיקנטיים אז הכנסתי אותם שקשורים אל אותם הסמלים, ונראה את החיבור בין מטבעות ישראל העתיקים לבין מדינת ישראל הצעירה, מה ולמה נבחר. קודם כל, מילה וחצי קודם, רקע קצר למי שלא בתחום, מי שלא מכיר את המילה נומיזמטיקה. אנחנו מדברים על מדע, תחום מחקר, שעוסק בחקר אמצעי תשלום, על סוגיהם השונים, מטרם היות המטבע, דרך המטבעות הראשונים, מטבעות עתיקים, מטבעות מודרניים, שטרות, הסימונים, וכל דבר אחר שנכנס בתוך העולם הרחב הזה, אפילו מדליות, דברים דומים אחרים, והעבר ההיסטורי שלהם, ההקשרים שלהם, המקור שלהם וכו'. המקור של המילה מגיע מיוונית, נומיזמה זה מטבע, מקור הוא בא מהמילה נומוס שזה חוק, ובלטינית אפרופו זה מונטה ומזה גם מאני ודברים דומים אחרים, אבל מאיפה מגיע המקור היווני? אז הוא מגיע בעצם מאריסטו במאה הרביעית לפני הספירה, שמדבר על הצורך במטבעות ומאיפה הם באו ולמה באו. הוא אומר כל הדברים הנזכרים בחילופים מחוץ שיהיו בני השוואה, בתכלית זו באו המטבעות לעולם, במובן מסוים הם נעשו אמצעי, שכן הכסף מודד את כל הדברים. על יסוד הסכמה כללית נעשה הכסף מנציג של הצורך, ועל כן נקרא הכסף נומיזמה, משום שאינו קיים מן הטבע, אלא מכוח החוק, חוק בנומוס, נומוס זה חוק ביוונית, וידינו לשנותו ואף להפכו לחסר ערך, ובעצם כולנו יודעים שכסף יכול להיות כל דבר שאנחנו נחליט שהוא כסף, מחומרים שונים, ואנחנו גם נראה את זה, מגדלים שונים, יש בעצם ברגע שאנחנו מסכימים על משהו שהוא כסף, הוא כסף. אז היום אנחנו נעסוק במטבעות. מה היתרונות של מטבעות? אני לא נוגע היום כמעט בכלל בשטרות, תהיה איזה אנקדוטה קטנה, אבל מטבע הוא שונה, זה משהו אחר. מה היתרונות של מטבעות? אנחנו מדברים על אמצעי מאוד מאוד יעיל ונפוץ לצורך הפצת מידע. מהתקופה ההלניסטית בעצם מטבעות יש קודם, יש מהמאה השביעית לפני הספירה, זה המטבעות הראשונים בעולם, לא ניכנס עכשיו לכל ההקדמה הזו, אבל בגדול מהתקופה ההלניסטית אנחנו מדברים משלהי המאה הרביעית לפני הספירה, מימיו של אלכסנדר אפשר לומר, היוונים הבינו בעצם את הכוח שיש בהפצה של מסרים דרך מטבעות, והם בעצם הראשונים שבעצם עשו מזה מהלך יעיל ומשמעותי. זה התפתח מאוד בתקופה הרומית, ששם מעבר לדיוקנאות וסמלים מאוד מאוד בסיסיים, כמו שהיה בתקופה היוונית, הכניסו עוד הרבה מאוד דברים אחרים, כתובות ודגמים ורעיונות פוליטיים ואירועים חברתיים ומסרים מגווני הקשת, והעסק מאוד מאוד מתפתח בתקופה הרומית.
גם אבותינו הבינו את הרעיון הזה, אמנם בצורה הרבה יותר צנועה, ואנחנו ניגע בזה היום. אחת הדוגמאות הבולטות ביותר, רגע, עוד משהו אחד לפני זה, מפה כמובן בא גם הביטוי להוציא מוניטין, או יצאו לו מוניטין, שפירושו התפרסם, נודע ברבים, כוונה הייתה להנפיק מטבעות בשמו של מישהו, וזה בא מהמילה מונטה בלטינית, והזכרתי את זה כבר קודם, והנה דוגמה למטבע כזאת של מונטה, אותה אלה יונו מונטה, והביטוי יצאו לו מוניטין, שאנחנו מכירים אותו ומשתמשים עד היום במונח הזה להוציא מוניטין. אחת הדוגמאות הקלאסיות של השימוש במטבעות לצורך הזה, זה בעצם סדרה שמוציאה המשפחה הפלאבית אחרי המרד הגדול, סדרה שנקראת מטבעות יהודה השבויה, סדרה שהרומאים מוציאים בזהב, בכסף ובברונזה, סדרה מאוד מאוד מפוארת ומאוד מפורסמת בעולם הרומי, שבעצם מנציחה את הניצחון שלהם על יהודה. לא ניכנס כרגע לכל הסיפור למה הם עשו את זה, זה סיפור מרתק בפני עצמו, מתחבר לזה גם הסיפור עם קשתיטוס והקולוסיאום ויוסף בן מתתיהו, שזה נושא להרצאה בפני עצמה, לא היום, אבל זו דוגמה מובהקת ליכולת להשתמש במטבעות בתור מדיה לפרסום. בעצם אז אנחנו מדברים על אמצעי שהוא נפוץ ביותר בכל רחבי העולם, מה שנקרא מטבע עובר לסוחר, הוא קל ונוח לשימוש, עובר מיד ליד בשטחים נרחבים במהירות, סמל לריבונות, טקסט, כידוע לנו זו תמונה הרבה יותר טובה מ-1,000 מילים, וכמובן הם מאוד מאוד חשובים בארכיאולוגיה, בנושא של העברת בעצם מסר היסטורי שאנחנו מקבלים אותו היום כמו שאז רצו להעביר לנו, בלי שעבר יותר מדי שינויים במשך הדורות. כיום, אנחנו קופצים קצת קדימה בזמן, בעולם שלנו היום, מי מאיתנו שם לב בכלל למה שיש על המטבעות, מי מאיתנו בכלל כמעט הולך למטבעות, עם מטבעות בכיסים, אולי רק לתת נדבה לאנשים בצמתים, או ללכת לשוק עם מטבעות, אבל אנחנו כמעט כבר לא מתייחסים למטבעות, ולא לסמלים שמופיעים עליהם, ורובנו אולי אפילו לא בהכרח שמים לב ומודעים למשמעות של הסמלים של המטבעות, ופה מה שאנחנו מנסים להשלים בהרצאה הזו הערב. אז בגדול, תכף ניגע במטבעות היהודים בעת העתיקה, אבל בגדול מתי, על איזה תקופות אנחנו מדברים שמהם מגיעים אלינו הסמלים האלה? אז אנחנו מדברים על בית שני, שזה מאמצע המאה השישית, חצי השני של המאה השישית לפני הספירה, ואז שנת 70 לספירה, כשבתוך הזמן, פרק הזמן הזה יש לנו את התקופה הפרסית והתקופה ההלניסטית, שבתוכה יש את אלכסנדר והיורשים שלו, והתלמים והסלבקים, ואחרי זה החשמונאים, והתקופה הרומית הקדומה, עד החורבן של 70, ובכל פרק הזמן הזה יהודים טבעו מטבעות. לאחר ימי בית שני, לאחר החורבן יש איזושהי הפסקה, ועוד פעם יש לנו תביעה יהודית במרד בר כוכבא. זה בגדול ממש על קצה המזלג על מטבעות יהודיים בעת העתיקה, כשבתוך הקטגוריה של מטבעות היהודיים בעת העתיקה נכנסות מספר קבוצות, לא כולן נטבעו על ידי יהודים, אבל אם תפתחו ספר על מטבעות יהודיים בעת העתיקה, אתם תראו את הקבוצות האלה, למרות שלא כולן של יהודים, אז הקבוצות הן מטבעות יהודה בתקופה הפרסית והלניסטית הקדומה, אנחנו מדברים על המאה הרביעית והשלישית לפני הספירה, מטבעות החשמונאים, מאה שנייה לפני הספירה, בתורדוס, מאה שנייה לפני ומאה ראשונה לפני הספירה ומאה ראשונה לספירה, הפקידות הרומית של המאה הראשונה לספירה, המרד הגדול, הסדרה שהזכרנו קודם של יהודה השבויה ומרד בר כוכבא, ובעצם פה מסתיימת התביעה היהודית בעת העתיקה, זאת אומרת ממרד בר כוכבא, מהשנייה לספירה ועד תש"ח, לא הונפקו מטבעות יהודיים כסמל לריבונות. יש לנו פה פער מאוד גדול, תכף נראה איך הוא נסגר הפער הזה, איך הוא מצטמצם. אנחנו קופצים ל-1948, תש"ח, קום המדינה, הבריטים עוזבים, ואחת המשימות הראשונות של מועצת המדינה הזמנית,
היא בין היתר גם לדאוג לנושא של כסף לציבור, מה אנשים השתמשו, כי היו פה, ולא נעסוק בזה היום, אבל מטבעות ושטרות המנדט הבריטי, ואז בעצם יש צורך להחליף, כי הבריטים לוקחים איתם כשהם עוזבים את הדברים, ואז באחת הישיבות עוד באוגוסט 48 של מועצת המדינה, אתם רואים שיש פה שתי פקודות לסדר היום, פקודת שטרי בנק ופקודת המטבע. חברי המועצה, כל אחד מפורסם בפני עצמו, מבן גוריון ועד משה שרת, אנשים חשובים שעיצבו פה את המדינה, המזכיר הוא זאב שרף, ובעצם אחד הנושאים הוא כאמור פקודת המטבע, אני עוד פעם, אני לא נוגע בשטרות, שטרות זה סיפור בפני עצמו, זה עסק שהוא יחסית היה יותר קל מהטיפול במטבעות, ואנחנו רואים את החשיבות של הנושא של הצורך במטבע, כמו שאומר פה שר האוצר, הפקודות הללו מהוות אבן יסוד בבניין מדינתנו ומבססות את ריבונותנו, וזה הנושא הזה גם של הקמת מטבע. ובהמשך הדברים נאמר, רבותיי, אני רוצה להסתפק בדברים אלה בתוספת מילים אחדות, לפי הכרתי העמוקה נעשה היום צעד מכריע בשטח הכלכלה של הארץ, ועל ידי כך אולי צעד מכריע לגבי גורל הארץ, צעד רב תוצאות, צעד חגיגי מאוד, אפשר לראות את ההתרגשות דרך הטקסט, אנחנו עושים היום צעד היסטורי רציני לביסוס עצמאותנו הכלכלית, ושלילת דרך לפיתוח הארץ לקראת הניצחון, וכאשר אמרתי פעם לקראת שיבת ציון, הסיפור ממשיך, מה שנעשה היום רק אחד הצעדים, אולי צעד ראשון לקראת עצמאותנו הכספית, היום ניתקנו את הקשר עם שיטת הכספים של השלטון הזר שהיה בארץ, ופה אנחנו מדברים גם כמובן על הנפקת השטרות הראשונים, אבל בזה אנחנו לא מתעסקים היום, ואז אומר שפרינצק, כבוד מועצת המדינה, זה דורות שלא ראינו צורת מטבע שלנו, פה אני מדבר על מטבע, לא שטר, אלא ממש מטבע קוין, בבתי נחאות, כלומר מוזיאונים, בפרסום צילומים ארכיאולוגיים, ראינו זכר למה שהיה פעם, בדורות שעברו, ואיננו עוד, והנה הגענו היום למה שנפשנו התגעגעה עליו. אפשר ממש להרגיש את ההתרגשות בישיבה הזאת של 16 באוגוסט 48. העיירה היא איננה, הסופר איננו והרב איננו, אבל הבית הזה, בית הגעגועים של הרב הזה ישנו, ובבית הזה יראו הדברים בה' באייר תש"ח הוכרזה מדינת ישראל, א' סיוון נשבע צבא ההגנה לישראל אמונים למדינת ישראל, בי"א באב שני ימים לאחר יום הזיכרון לחורבן עצמאותנו ומקדשנו מקץ דורות חתמנו על האמנה וקיבלנו על עצמנו מטבע עברי, מטבע ישראלי, את המטבע של מדינת ישראל, מרגש גם אחרי שנים רבות, וממש יום למחרת כבר מוציאים את פקודת המטבע, קובעים שהמטבע היא תהיה הלירה הישראלית והיא מחולקת לאלף מיל. כל דבר שקורה מעוגן בפקודות, ויש לנו את כל הפקודות האלה, אני לא הכנסתי פה למצגת את כולן כי זה בלי סוף, אבל הכנסתי כמה ככה שנרגיש את הרשמיות שבסיפור. אז הנה פקודת המטבע של תש"ח, חתום עליה בן גוריון, 16 באוגוסט ממש, כבר באותו היום, ואנחנו קופצים למטבע הראשון של מדינת ישראל. אני אתחיל מהסוף ואני אומר שהסיפור סביב המטבע הזה עדיין לא נגמר, ויש עוד לא מעט דברים לא ידועים לגביו, גם אני לא יודע הכל, אנחנו מנסים לגרד מידע מכל מיני מקומות, אז בואו קצת נגיד כמה דברים על הסיפור הזה, המטבע המעניין הזה שעשוי מאלומיניום, אני מניח שחלקכם מכירים וראו אותו בידיים ממש, אז המטבע הזה, יש כמה נקודות מעניינות שמתקשרות לסיפור שלו, אז כבר הזכרנו שכשהבריטים עוזבים, הם לוקחים איתם את מלאי המטבעות שהיו בגזברות הממשלה ובקופות של בנק ברקליס, שהוא היה בעצם הסוכן הפיננסי של ממשלת המנדט, ואז היה מחסור רציני בכסף קטן. שטרות הסתדרו והנפיקו עוד קודם את שטרות אנגלו-פלסטינה, ושטרות היו בסדר, אבל כסף קטן שיהיה לאנשים בכיס היה חסר.
וחיפשו אריך שלא היה קיים בסדרת מטבעות ממשלת המנדט כדי למנוע כפילות ובלבול. 25 מיל לא היה מטבע כזה קודם. הממשלה הזמנית ממנה ועדת מומחים, שאנחנו תכף נחזור אליהם קצת יותר עמוק, להכנת המטבעות, שהיו בה מספר חברים: לאו קדמן, חנן פאבל ואוטה וליש, ואליהם גם צורף אברהם אילון, לימים מדפיס הממשלתי הראשון, ומי שדוחף מאחור הוא דוד רמז, שר התחבורה הראשון. הם בוחרים במשה מורו לעצב, זה המידע שיש לנו היום, את הרושמות, בעצם אותו, נקרא לזה החותם שבעזרתו טובים את המטבעות למי שפחות בתחום, והוא מעצב אותם בבית המלאכה שלו ברחוב אוסישקין 38 בירושלים. היום יש שם בית ספר אבלינה דה רוטשילד, מי שמכיר, בירושלים. ובעצם משה מורו, עוד יליד המאה ה-19 מן הסתם, היה צייר ופסל, ממשיך דרכם של בוריס שץ וזאב רבן, היו לו ידיים טובות, והוא מעצב בעצם את הרושמות הראשונות. הנה דוד רמז, שבעצם הרוח שמאחורי הדברים, ואת הרושמות שמכין משה מורו מעבירים לבית חרושת של אלפרד זלצמן בדרך בית לחם בשכונת בקה. ושם, בתכלס, מאז שנת 70 לספירה ואחרי הפסקה של 1879 שנה, מוטבעים שוב מטבעות של עצמאות יהודית בירושלים. אבל ההטבעה הזאת הייתה בזמן מצור, בגלל זה גם אנחנו מדברים על אלומיניום, נחושת לא הייתה, והיה קשה גם לנהל את ההטבעה, היו הפסקות חשמל, המכונות לא תמיד עבדו כמו שצריך, היה קשה להביא את החומר, ואחר כך היה קשה להוריד את המטבעות מירושלים הנצורה אל תל אביב והמרכז, ואז מחליטים בעצם להעביר את כל הפרויקט הזה לחולון, והמשך התביעה נעשה בחולון. מי שמכיר את המטבעות האלה יודע שיש שנתיים שמופיעות עליהן בעצם, יש מטבעות עם הכיתוב תש"ח, יש כאלו עם הכיתוב תש"ט, בעצם 48 ו-49, וההנחה היא, ושוב אני אומר, אנחנו, יש פה רב הנסתר על הגלוי, כי חסר לנו עדיין מידע, ההנחה היא שהמטבעות עם הכיתוב תש"ח הם מהסדרה שהוטבעה בירושלים, והסדרה שבחולון כבר עם הכיתוב תש"ט, אבל זה עדיין בגדר נקודה לא סגורה לגמרי. בהמשך, אנחנו, זה בעצם היה המטבע הראשון מתוך סדרה שנקראת סדרת הפרוטות, והנה תראו את הצעת ההחלטה בתוקף סמכותה לפקודת מטבעות קטנות, החליטה הממשלה להוציא מטבעות מתכת בשווי של 10 פרוטות ו-25 פרוטות, בהתאם לחוק. רק תראו כמה אנשים חתומים פה, מבן גוריון וגולדה ורמז ומשה שרת ועוד אנשים מהתחום, ובעצם מתחילים בהנפקה של הסדרה, ממנים, שוב הזכרנו קודם את השמות, אז את לאו קדמן וחנן פאבל ואוטה וליש, שיגישו תרשימים. עכשיו כבר עושים את זה קצת יותר מסודר מהמטבע הראשון, וקפלן, שר האוצר, מאשר את המתגמים שמוצעים. אז מי האנשים בעצם פה שאנחנו מכירים מאחורי הסיפור? אז ראינו מקודם את רמז, וזה דוקטור לאו קדמן, בעצם היוזם של הקמת ביתן קדמן למטבעות, ועוד הרבה דברים קשורים למשפחה הזאת, שזה גם נושא להרצאה שלמה. זה כבר מכמה שנים אחר כך, מהארץ, מ-1959, אבל אתם רואים פה את הסיפור של הקמת ביתן קדמן למטבעות, שבשמו אני בעצם מדבר בפניכם היום. אז הכל מתחיל עם התרומה הזאת של קדמן והמשפחה והאוסף שלו, וזה בעצם הביתן השני שמוקם במוזיאון, וזה מי ששמע את ההרצאה של אלנה אז אחרי ביתן הזכוכית. ואריה קינדלר, מי שהוותיקים ביניכם זכה עוד להכיר אותו, אני יכול לומר שגדלתי על ברכיו בתור ילד במוזיאון, אז הוא היה בעצם המנהל הראשון.
עד שיצא לפנסיה, ואז ססיליה מאיר החליפה אותו, שהייתה עוזרת שלו המון המון שנים. זה בעצם הקמת הביתן. אוטה וליש, מהמעצבים הבולטים פה של קום המדינה, עיצב את מגילת העצמאות ואת היכל העצמאות, את הבולים הראשונים ועוד הרבה דברים אחרים. אז הוא גם מעצב את המטבעות הראשונים, ובואו נתחיל לראות את המטבעות בעצם. אז סדרת הפרוטות, אתם רואים שינוי כמובן ממיל שהיה קודם במטבע הראשון לפרוטה, והסדרה הזאת כוללת בעצם מטבעות של פרוטה, 5, 10, כולל המטבע המסולסל שתכף נגיד עליו מילה. אני לא נוגע כרגע בדגמים, אנחנו עוד מעט נחזור לדגמים, אני כרגע רוצה לזכור את הסדרות עצמן. אז זאת הסדרה שבעצם בין 49 ל-57. קדמן במאמר, בדבר, ביולי 49, מספר על בעצם איך נבחרו הדגמים למטבעות, ואז הוא אומר, מה שבעצם כבר סיפרתי לכם, על שבחרו החברה הנומיסמטית הטילה על שניים מחבריה, חנן פאבל ומחבר מאמר זה, דהיינו קדמן, להכין את ההצעות המבוקשות, ווליש נתן את האיורים, ואז הוא אומר שהוא מדבר על המקור הדגמים, מאיפה הוא מגיע, אז הוא מדבר על התקופה הרומית ועל החשמונאים ועל המרד הגדול ומרד בר כוכבא, ועוד מעט ניכנס לזה לעומק. אפרופו הוא גם מזכיר את נושא השמות, ותראו בין היתר, עוד בחודש יוני 48 המציאה הוועדה לידי הממשלה תזכיר מפורט על שמות המטבעות המצויים, כי חיפשו בעצם שם להחליף את הלירה שהמקור שלו הוא לא בעצם עברי. ואז חיפשו בתנ״ך, במשנה, בתלמוד, אפילו בברית החדשה, והציעו כבר את השם שקל. שימו לב שכבר ב-48 הציעו את השם שקל, אבל בסוף החליטו לשמור את הלירה, להשאיר את הלירה, אבל להחליף את המיל בפרוטה. אז אנחנו עוד נחזור לסיפור הזה של השקל. והוא מדבר פה על סדרת שמונה מצלצלים, כן, המטבעות זה מצלצלים, ממה הם עשויים, ואלומיניום, ונחושת, וקופרניקל, ועוד פעם, הרעיון של המקור הדגמים, ואנחנו נחזור לזה, אבל אני רק רוצה להתעמק כרגע בקטע האחרון בדבריו, שהוא מדבר על המגמה הכפולה של המטבעות החדשים, והוא אומר כך קדמן, מגמה כפולה למטבעותינו החדשות, האחת, לחדש את הסמלים העתיקים של עם ישראל, והשנייה, לא להסתפק בחיקויים של מטבעותינו העתיקות, אלא ליצור מטבעות מודרניות בביטוי תקופתנו אנו. המגמה השנייה מתבטאת בשאיפה לפשטות, והיא שוללת את ריבוי הסמלים והצטופפותם בשטח מצומצם, תוך נטייה להבליט רק סמל אחד קולע, כלומר בלי פחד, מה שנקרא החלל הריק. הסמלים העתיקים סמלים הם גם לחיינו המחודשים, הרימונים, שיבולי החיטה, התומר עלי הגפן ואשכול הענבים מרמזים על פריון ארצנו, כד היפה על המלאכה והתעשייה, הנבל על האומנות והעוגן על הספנות הצעירה של ישראל, ואתם רואים את החיבור פה שכבר הם עושים אז בין המטבעות הקדומים והחדשים. אז בסדרת הפרוטה אמרנו, התחלנו בפרוטה אחת, 5, 10, עד בעצם 500 פרוטה, כשמי שקצת בקיא בתחום יודע שמה-250 פרוטה וה-500 פרוטה, אלה היו מטבעות שהיו עשויים 50% כסף. מה-250 פרוטה הייתה סדרה אחת שהייתה עשויה בכסף, וסדרה אחת כמו השאר קופרניקל, ובעצם אנשים שמרו את המטבעות האלה, המטבעות של ה-500 בכלל לא נכנס למחזור, גם 250 כסף, פחות, מעט אולי נכנס, ואנשים בעצם שמרו את זה בכיסים ולא השתמשו בזה בשוק. אבל אחרי שיוצאת הסדרה הזאת, כמובן אנחנו יהודים טובים גם אוהבים לתת ביקורת על הכל. ואז קארל שוורץ, שהיה עוצר המנהל הראשון של מוזיאון תל אביב לאומנות, מפרסם מאמר שבו הוא די כותל את המטבעות הראשונים, לא להיכנס לכל המאמר שלו, זה מאמר לא קצר. אבל הוא נקרא הערות עקרוניות לסמלי שלטוננו, והוא יורד גם על המטבעות, ואחר כך גם משתייך לבולים.
הוא אומר, יש חשיבות מיוחדת, הואיל והן המטבעות הישראליות הראשונות שנטבעו במשטר סוברני שלנו, הסמלים המכחישים את זכות הסוברניות של מדינה, עם הסמל והדגל, המטבעות והבולים. כל הסמלים הללו מוכרחים היינו ליצור יש מאין תוך זמן קצר ובמסיבות יוצאות מן הכלל ובממשלתנו שעמדה מלבד זה לפני בעיות חמורות וכבדות אחריות הרבה יותר, מילא גם תפקידים אלו, ועתה יש סמל ודגל ישראל ובולנו ומטבעותינו נמצאים במחזור, פה עוד ככה נעים ואחר כך הוא כבר יותר מכסח. אני לא אגע בכל הביקורות, אבל הוא מתלונן שהאותיות לא מספיק מעוצבות והיה אפשר לעצב יותר טוב, הוא גם מתלונן על זה שלקחו את ואלי שגם עיצב את הבולים, גם לעצב את המטבעות ועוד כל מיני ביקורות, וקדמן לא נשאר חייב וגם מפרסם מאמר שבו הוא עונה לשוורץ באריכות, ורק הכנסתי את הפסקה האחרונה שאומר, בלי סכנה של נחתום המעיד על עיסתו, אפשר לציין שעל אף הליקויים והשגיאות יש צורה נאה למטבעות הראשונות של ישראל, והן תמצאנה את מקומן בין המצלצלים של ארצות התרבות, וגם תוספנה לא לפגם בקביעת הפרצוף התרבותי של מדינתנו. זה ככה המאבק על הנייר. סיפור נחמד זה במסמך הזה, שמוציא שרף מזכיר הממשלה הראשון, והוא אומר, אתמול הגיע לארץ מלאי, זה אנחנו בדצמבר 49, והוא אומר, אתמול הגיע לארץ מלאי של מטבעות קטנות בשווי של 10 פרוטות ו-5 פרוטות, ויש צורך דחוף להוציאן לשוק לרגלי חג החנוכה. הוא לא ממש אומר פה בשביל שיהיה להורים מה לתת לילדים דמי חנוכה, אבל זה מובן מאליו. אז תראו כמה שגם היה אכפת העניין הזה, ורצו כבר שהילדים ישתמשו במטבעות שלנו. קצת תמונות מהארכיון הציוני המרכזי של בעצם הנפקת המטבעות הראשונים. יש הרבה מידע גם בעסק הזה, אנחנו מדברים ממש על ראשית שנות ה-50. אנקדוטה מעניינת בתוך הסיפור הזה היא שבשל מחסור במתכת בגלל מלחמת העצמאות, הייתה גם מחשבה ונעשתה בסוף, יצאה לפועל הנפקה של מעות נייר, זאת אומרת זה לא שטרות, זה מטבעות אבל עשויים נייר, כדי למלא את המחסור של כסף קטן. ואז אתם רואים פה 50 מיל ו-100 מיל, שיצאו כנראה עוד ב-48. מי שמכיר מהתחום, השטרות האלה נקראות סדרת השטיחים, בגלל שהדבר הזה שמאחור, שנראה כמו שטיח, וגם מלפנים בעצם, אנחנו מדברים על רצפות פסיפס מבית הכנסת שנחפר בבית אלפא, ואתם רואים פה ממש את הפרוכת, מהחלק העליון של הרצפה, אתם רואים פה את הפרוכת של ארון הקודש, וזה בעצם מה שנבחר להופיע על המעות הנייר הללו, זה סיפור ככה אנקדוטלי. העניין הזה ממשיך עם היעדר מתכת, בעיית המתכת ממשיכה גם בתחילת שנות ה-50, ויש עוד סדרה של מעות נייר, הפעם זה כבר לא במיל, זה כבר בפרוטה של 50, 100 ו-250 שיוצא ב-53 אפילו. וגם העסק הזה כמובן מחויב בחקיקה ובפקודה מסודרת שחתומים עליה אבן גוריון, לוי אשכול ויצחק בן צבי, ויש המשך גם עם אם בהתחלה חשבו עד 52 ואז ממשיכים עד 54 וכו' וכו'. קיצור, הכל פה מעוגן בחקיקה. יש גם את המטבע 10 פרוטות, 10 פרוטה בעצם המסולסל, מי שמכיר, ושאלו את עצמם אנשים מדוע, מה פתאום הסלסול הזה, כי קודם בעצם בתוך הסדרה המטבע יצא שתי דוגמאות שלו גם חלק, ואז בעצם יש את ההסבר הזה, אחת הכתבות בעיתון של הימים ההם מדברת שבעצם הסלסול נועד למנוע את השימוש של המטבעות עם השוליים החלקים בתור הסימונים לטלפון. אז הנה מי ששאל את עצמו למה הסלסול בטיפוס הזה, יש לנו עוד מטבע מסולסל אחד מפורסם שעוד מעט נגיע אליו בסדרה הבאה. אז הנה גם האזכור לסיפור עם מטבעות הכסף שאנשים שמרו, כמו שכתוב, במזרונים ובגרביים, כנראה מתוך הנחה מוטעת, כי שלא כשטרות אין הוא מפסיד מערכו, אבל בעצם זה היה רק 50% כסף ולא יותר.
אבל בתכלס המטבעות האלה לא הסתובבו בשוק כמעט לחלוטין, מאוד מאוד נדירים גם היום יחסית הטיפוסים האלה מהכסף. ובעצם בסוף שנות ה-50 יש החלטה לעבור לסדרה חדשה, וזו סדרת האגורות, והאלף פרוטות הופכות ל-100 אגורות. השם אגורה הוא שם מהתנ״ך, מספר שמואל, ובעצם אנחנו עוברים לסדרה חדשה, גם עליה, ב-59 עדיין חתומים בן גוריון, אשכול ובן צבי, ובסדרה הזו יש לנו בעצם אחד המטבעות, אני חושב שהכי מפורסמים אולי שהוטבעו בארץ, האגורה הזאת שנפוץ בכמויות מאוד מאוד גדולות. יש לנו 5 אגורות, 10 אגורות בחומרים שונים, אתם רואים. 25 אגורות, איזושהי תזכורת ל-25 מיל, אתם זוכרים, המטבע הראשון, יש לנו חצי לירה, יש לנו לירה משני סוגים, זאת היותר נפוצה, זאת הפחות נפוצה, אבל גם היא הייתה במחזור, ובאמת אחד המטבעות היפים והמרשימים שטבע מדינת ישראל עד היום, זה מטבע 5 לירות של האריה, אני בתור ילד עוד זוכר אותו, זה מטבע מאוד מאוד בהחלט מרשים. וזה שקל מחליף את הלירה, אז הזכרנו עוד את הרעיון להשתמש באריך שקל עוד בהתחלה של הסדרה הראשונה שלא התקבל, אבל במהלך שנות ה-60 הרעיון הזה עולה שוב, ומחליטים לחוקק חוק ב-69 שקבע ששם המטבע יהיה שקל. עכשיו אנחנו פה כבר ב-69, והנה התיקון הזה לחוק מ-69, שפה כבר יש לנו את גל אלון ושפירה וזלמן שזר, וקובע באופן ברור שיחידת המטבע תהיה השקל, שמחולק ל-100 אגורות. תחילתו של החוק זה במועד שוועדת הכספים של הכנסת תחליט עליו, על פי הצעת נגיד בנק ישראל שאושרה על ידי הממשלה, החלטה תפורסם ברשומות. לא קבעו שזה תאריך ספציפי להחלת החוק, והעסק הזה קצת נדחה, ובעצם רק אחרי המהפך הפוליטי של 77 הוחלט ליישם את החוק ולהנפיק מטבע חדש שיקרא שקל. ראש הממשלה בגין ז"ל ושמחה ארליך זיכרונם לברכה בעצם מאמצים את זה, וב-22 לפברואר 1980 הוכרז על השקל כמטבע חדש של מדינת ישראל. וזה בעצם ההתחלה של סדרת השקל, חוק מטבע השקל, מה שאנחנו קוראים לו שקל ישן, מ-1980. ופה, מי שלא החזיר, היו לכם 20 שנה להחזיר את המטבעות הקודמים בשביל לקבל את ערך שוויים בשקל של אז. וזה כמובן, תראו, הפקודה הזאת ב-80 מבטלת את 48 שעוד לא ממש בוטלה קודם לכן, ובעצם אנחנו נכנסים לסדרת האגורות החדשות, ככה קראו לזה, אגורה חדשה, מי שזוכר, ושקל, ואז היה לנו אגורה וחמש ועשר וחצי שקל ושקל וחמישה שקלים, 10 שקלים, ופה כבר נכנסות סדרות, ככה קצת נכנסתי לתזכורת, אתם זוכרים שהיו סדרות מיוחדות, כמו החנוכה, או פנים, דיוקנאות של דמויות שהשטרות שלהם יצאו מהמחזור, הרצל ובן גוריון וז'בוטינסקי, אז הם שונות 50 שקלים ואת 100 שקלים, ובעצם ב-1985, אחרי האינפלציה הגדולה, יוצא מטבע חדש, והוא נקרא השקל החדש, שמחליף בעצם את סדרת השקל, כאשר בסדרה הזאת, שהיא בעצם, אנחנו משתמשים בה עד היום, אז האגורה והחמש אגורות כבר יצאו משימוש, אבל השאר נשאר, אז יש לנו 10 אגורות וחצי שקל, גם פה אני מזכיר הייתה סדרה גם חנוכה וגם מ' שנים לישראל, וגם דמויות, ויש לנו את השקל, וגם פה עם הרמב״ם והשני שקלים וחמישה שקלים, עם אשכול וויצמן, ומטבע הוקרה של יצא בעקבות הקורונה, ו-10 שקלים כולל סדרה ספציפית עם גולדה.
אז זה בעצם הסדרה. בואו עכשיו קצת נחזור אחורה ונתעמק טיפה בסמלים ובמקורם. אז התחלנו במטבע הראשון של מדינת ישראל עם אשכול הענבים, והאשכול הזה ממשיך גם במטבע של 25 פרוטה, ואתם רואים שהמקור שלו מגיע בעצם ממטבעות בר כוכבא, בהם הוא מאוד מאוד פופולרי. נכון שהוא גם מופיע קודם במטבע של ארכלאוס, אבל החיבור לבר כוכבא הוא החיבור הנכון, רואים את זה גם בצורת האשכול. המטבע של הפרוטה שהזכרנו את העוגן, שאמרו שזה סימן גם לספנות המתחדשת, אז אנחנו מכירים אותו בעיקר ממטבעות ינאי, מופיע גם על מטבעות הורדוס, פרוטות, אבל ינאי הוא פה המקור. מטבע מאוד מאוד נפוץ למי שמכיר בתחום, המטבעות של הורדוס קצת פחות נפוצים, אבל אנחנו רואים את אותו העוגן פלוס מינוס מופיע על שניהם. המטבע של החמישה פרוטה, גם הוא הולך, המקור של הדגם היא מטבע של בר כוכבא, שמעון נשיא ישראל ושנת אחת לגאולת ישראל, והמטבע של 10 פרוטות עם האמפורה, עם השתי הדיות, אתם רואים גם מטבע מאוד מאוד נדיר יחסית בסדרת המטבעות של בר כוכבא. פה כתוב בכתב עברי קדום ירושלם, בשנת אחת לגאולת ישראל בצד פני המטבע. רואים את החיבור האולטימטיבי עם מרד בר כוכבא, הפקית הזו שמופיעה על המטבעות של 10 פרוטה, גם היא לקוחה מדינר זוז של בר כוכבא. 50 פרוטה עם עלי הגפן לקוח מפרוטות של המרד הגדול, שנת שתיים למרד, במקרה הזה אתם רואים פה. 100 פרוטה עם העץ דקל התמר, בעצם מאוד מאוד פופולרי במטבעות ישראל, לקוח גם הוא מהסדרה של בר כוכבא. אתם רואים שמטבעות שימשו גם בכל מיני כרזות כאלה ואחרים, פה איזושהי תערוכת מטבעות עוד ב-49, יש להם פה טעות קלה, אבל רואים פה שוב את המטבע הזה של בר כוכבא עם הדקל, וה-250 פרוטה עם מה שנראה פה שלוש שיבולים, גם זה איזושהי טעות כנראה, כי המקור היה בעצם שלוש כפות מרים. אז יש פה איזה שיבוש, אבל זה הדגם שהתקבל בסופו של דבר. הלירה עם הניצני הרימון, אנחנו מכירים מצד אחד של מטבעות המרד הגדול, השקלים וחצאי השקלים. האגורה המפורסמת שדיברנו עליה לקוחה ממטבע של אגריפס הראשון, מלך יהודה האחרון, בעצם הנכד של הורדוס. 3 רימונים שמופיעים כמעין אשכול כזה על 5 אגורות לקוחים ממשקוף של בית כנסת עתיק בכפר נחום, וזה המטבע הראשון שאנחנו רואים שהדגם לא מגיע ממטבע אלא מאיזשהו מוטיב אומנותי אחר, ואנחנו ניגע בזה. הנבל בעצם על 25 אגורות מהמטבע של בר כוכבא. המנורה, לא צריך לספר לכם כמובן, שער טיטוס ברומא, כולם מכירים. אפילו את הגביע פה אנחנו רואים כנראה על שולחן לחם הפנים וחצוצרות והמנורה, הנה פה בתקריב, וככה מלפני כמה ימים בעקבות המלחמה, שער טיטוס ברומא. האריה שואג, לקוח מהחותם המדהים הזה שהתגלה בחפירות גוטליב שומאכר במגידו, נשלח לסולטן בקושטא בתקופה העות'מאנית ומאז עבדו עקבותיו, יש סיפורים על איפה הוא נמצא מפה בדודה החדשה, אבל לצערנו יש לנו רק את העתק שלו. החותם הזה ממשיך להופיע גם על בולים ואפילו פה על השטר של בנק ישראל בשנות ה-50. הגביע, אולי גביע העומר, מופיע על השקלים, על הצד השני של אותם מטבעות שמהם נלקחו הרימונים, אז על השקלים ועל חצי השקלים. וגם על מטבע ברונזה של המרד הגדול. מכירים גם את הבולים שעיצב ווליש, אתם רואים את החיבור בין המטבעות והבולים, שהוא חיבור אולטימטיבי, הכל בקום המדינה.
וכרזות גם, תראו אותה עוד מ-38 ואחר כך גם בשנות ה-40 וה-50, השימוש באותם המטבעות גם על הכרזות, אנחנו רואים את החיבור למדיות אחרות מעבר רק למטבע היומיומי. קרני השפע שמופיעות בוורסיות שונות, בין אם זה השני כלים, שתי קרניים והרימון באמצע, שלקוח ממטבעות חשמונאיים, בעיקר יוחנן אורקנוס הראשון, וגם הדגם הזה עם הקרניים הצמודות, כמו שהופיע על החמישה שקלים פחות או יותר, זה גם יוחנן אורקנוס, גם חשמונאי, מופיע גם על מטבעות של אנטיגונוס, אחרון מלכי החשמונאים. ספינת מלחמה, לקוחה מאורדוס ארכלאוס, הבן של אורדוס, אתם רואים את הדגם הזה של הספינה, ופה אתם רואים ממש העתק של מטבע מהמרד הגדול עם אגד לולב ואתרוג, הדס ערבה ואתרוגים, יש מטבע שנת ארבע שהועתק אל החמישים שקלים ואחר כך בעצם מה שהפך להיות החמש אגורות, המאה שקלים והעשר אגורות בעצם עם המנורה של מתתיהו אנטיגונוס, ופה יש סיפור ככה שאני לא יכול לא לספר לכם אותו, וזה הסיפור, מי שלא מכיר, על הניסיון של ערפאת, באמת ניסיון מגוחך, להגיד שבעצם המטבע הזה הוא סימן לרצון מדינת ישראל להשתלט על כל המזרח התיכון, וזה מגיע לכתבות בעיתונים, והנה פה ערפאת מחזיק את המטבע, וסיפור שלם שאפילו במאמר בג'רוזלם פוסט אתם רואים the map never was, והטענה בקצרה, הטענה של ערפאת הייתה שהרקע שעל מאחורי המנורה בעצם המטבע מסמל את כל ההתפשטות הזו, כל השטחים שישראל רוצה להשתלט עליהם עד ערב הסעודית ועיראק וירדן וסוריה וכו' וכו', כמובן שלא היה ולא נברא. וזה גם הלוגו של בנק ישראל מ-93, זה גם אותו דגם שמופיע על המטבע הזה. אז מאיפה בעצם מגיע הרקע המוזר הזה, כי זה באמת צורה קצת מוזרה. אז מה שמסתבר זה שכשעיצבו את המטבע, מה שעשו זה לא לקחו בעצם מטבע מקורי של אנטיגונוס ואיתו עיצבו, אלא לקחו קופי שנוצר כהעתק של אותו מטבע, כאשר הקופי הזה בעצם יצא לו צורה קצת לא רגולרית, ואת הצורה הזו בעצם העתיקו אל המטבע, ככה שאין פה כמובן שום ניסיון להשתלט על שום שטח, אלא בעצם אימצו צורה לא רגולרית של מטבע קדום, וזה בעצם כל הסיפור. עוד סיפור אולי פחות ידוע, זה הסיפור על הסמל של החצי שקל, זה חותם שגם הוצג בזמנו במוזיאון ישראל, שכתוב עליו בכתב העברי הקדום, למי שקורא, למעדנה בת המלך, זה בכתב ראי, זה הפוך, זה החותם ולא התביעה שלו, אבל כמה שנים אחרי שהחותם הזה בעצם יצא לאור, ואחרי כבר שהמטבע הונפק, שהיה מאוד סנסציוני ומאוד מעניין, מעדנה, מי זאת מעדנה, בת המלך, איזה נסיכה יהודאית, מאוד מרתק, אבל אז התחילו לעלות ספקות לגבי בעצם המקוריותו של החותם, והוחלט שכנראה החותם הזה הוא זיוף, מי שהגיע משוק העתיקות, ואז יוצאות כתבות, אתם רואים פה ב-16 למרץ 2016, could an Israeli national symbol, זה לא ממש national symbol, אבל בסדר, be a fake, וכמובן ישר גם בעיתון הארץ, ניר חסון כבר מעלה את המאמר הזה מאנגלית, שמתנוסס כלי נגינה מזויף, אז כנראה מזויף. זה סיפור אנקדוטלי ככה על המטבע הזה. יש לנו את השקל עם השושן והכתב העברי הקדום, יהודי ד', יהוד, יהודה, שם של פחוות יהודה בתקופה הפרסית, חמישה שקלים, עם הכותרת הזו, כותרת מלכותית מתקופת הברזל, 10 שקלים עם שוב דגם משנת ארבע למרד הגדול, עץ התמר וסלים מלאי תמרים. ואם אנחנו מסכמים את סוגי הדגמים שמופיעים על המטבעות, אז
בעצם יש לנו מספר קבוצות, יש לנו העתקים של מטבעות יהודיים עתיקים, כוללים את צורת האסימון, יש לנו דגמים בהשראת ממצאים ארכיאולוגיים שונים שהם לא מטבעות, יש לנו מטבעות יהודיים עתיקים שילוב של שני צדדים, והסטנדרט ברוב המקרים הוא בעצם שילוב של צד אחד ממטבע יהודי עתיק, וזה הרוב. אז רק אני אזכיר את הקבוצות האחרות, כי כל האחרים הם כאלה, אז בעצם אם אנחנו לוקחים את ההעתק של המטבע עם הצורת האסימון, אז יש לנו את זה בעצם בחמש אגורות ובעשר אגורות שלנו היום, שזה הדוגמאות האלה. יש לנו את השקל, שיש פה שילוב בעצם של מוטיבים משני הצדדים של המטבע הזה. המטבע היחיד שיש בו שילוב של שני מוטיבים על אותו צד זה זה. יש לנו דגמים בהשראת ממצאים ארכיאולוגיים שונים שהם לא מטבעות, אז אמרנו הרימונים והמנורה והאריה וחצי השקל והכותרת, וכל היתר כמובן הם בקבוצה השנייה שאמרנו. ואם אנחנו נסכם, אז אנחנו יכולים לראות בעצם שכסף הוא לא רק אמצעי תשלום, הוא מסמלי ריבונות מובהקים של כל מדינה וראי לתולדותיה. בחירת דגמים ממטבעות יהודים עתיקים למטבעות מדינת ישראל המתחדשת מבטאת את רעיון המשכיות ההטבעה היהודית בארץ ישראל מימי קדם ועד היום. מטבעות מדינת ישראל אינם חוליה בשרשרת ההנפקות שהחלה בבחורות יהודה בתקופה הפרסית, דרך בית חשמונאי, בית הורדוס, מלחמת יהודים ברומאים ומרד בר כוכבא. בניגוד למטבעות עמים אחרים, הן בעת העתיקה והן בימינו, מטבעות מדינת ישראל שומרים על המסורת היהודית הקדומה ואינם מכילים דגמים היכולים להתפרש כסתירה לדיבר השני שלא תעשה לחפש על אותו תמונה. ולמעשה מטבעות מדינת ישראל מחדשים את הקשר עם העבר ומדגישים את הזיקה הבלתי מנותקת של העם למורשתו ולארצו. כל מה שראיתם היום ועוד הרבה מעבר, אנחנו מזמינים אתכם בשמחה רבה לבוא ולראות, בתקווה בקרוב בביתן קדמן למטבעות במוזיאון. למי שלא מכיר, תצוגה נומיסמטית הגדולה במזרח התיכון, אז שווה לבוא ולבקר. ההרצאה הבאה בסדרה, ביום ראשון הבא, הרצאה של הנריאטה אליעזר ברונר, היא עוצרת בכירה במוזיאון, היא האוצרת של הזכוכית ואומנויות, אחת מאוצרות הביאנלה. היא תדבר על זכוכית, שדה של אפשרויות, יום ראשון הבא בשעה 6. אז אני קודם כל אומר לכם תודה רבה שמצאתם את הזמן בימים האלה להצטרף אלינו פה בסדרה הזו, ואני עכשיו אפתח את האופציה לשאלות. אני אעצור את המצגת, וכל מי שרוצה לשאול מוזמן בשמחה רבה. מי שרוצה יכול להצביע, יכול לפתוח פשוט את הרמקול ולשאול שאלה. בכיף. רציתי לשאול, בבקשה, קודם כל תודה רבה, היה מדהים, על המילה גרוש, לא שמענו מילה. נכון, לא התעסקתי בכל דברים לגרוש, שזה בעצם מגיע מקירש, שזה עוד מהתקופה העות'מאנית, אנחנו רואים את השימוש פה במטבעות שהילכו פה, ואנחנו אימצנו את זה, זה אף פעם לא היה שם מטבע רשמי. אבל זה תמיד נהגנו לומר גרוש פה, גרוש שם, לא שווה גרוש, אבל זה לא מופיע כשם עריך רשמי בישראל. אבל אז אין מטבע של גרוש בעצם. אין כזה באופן רשמי, והעשרה פרוטה נחשב כגרוש, אבל הגרוש כשם לא הופיע באופן רשמי, זה הופיע קודם בתקופה העות'מאנית, אבל לא במטבעות מדינת ישראל. תודה רבה.